ראש המוסד מאיר דגן דיבר לפני יומיים בדיור מוגן לקשישים על כך שמה שמוביל האביב העמים הערבי ליציאה של אנשים לרחובות הם שלושה דברים. האחד, אין פחד מהשלטון. הדבר השני, תחושת מרמור של שכבות גדולות באוכלוסייה. הדבר השלישי, התחושה של הציבור שהתקשורת יכולה להשפיע. זה בדיוק מה שקורה עם מחאת הדיור של האוהלים במדינת ישראל. נתניהו מעניין הזה חייב לחשוש. ויש גם פתרון, וזה אפשר להסתכל אצל השכנים. אם נתניהו היה למשל מחליט להקים ועדה מוגבלת בזמן שתשב כל יום מול עיני הפקוחה של המצלמה, למשל בערוץ הכנסת, ומזמין את יושבי האוהלים לקחת חלק בדיון גם על הפתרון, הוא היה יכול להעביר את המסר בצורה טובה יותר שהוא אכן עושה מהלך כדי לפתור את הבעיה. עד שהוא לא יעשה את זה, כל העניינים, כל החקיקה, כל הדיבורים לא יעזרו לו. זו מצוקה אמיתית מהשטח שתעלה לו במחיר פוליטי יקר, והוא יודע את זה.